בקרי משהו טעים. בואי, הנה משהו טעים. לכי למיטה לישון עם יוסי. לכי למיטה. בוא נבוא אקחי. לכי יוסי למיטה, לכי לישון, לכי בוני, לכי. Браулин, это гребцы. Это гребцы. Яла, и ну ты халва. Ну, это волюм. זהו, אין יותר. סגרתי את הקופסה. לכי למיטה ליוסי לישון. יאללה. מתעצבנת עליי? לכי ליוסי. לכי ליוסי, מהר אמרתי לך. אין כלום, לכי לישון, לכי לישון. לילה טוב.